משתמש? אימייל. הרבה אימייל. זה הכל בגלישה. גלישה, כמה שאני אגלוש, אותו מחיר. גולן, אירלנד, גולן, לא, אין גולן. אמא! יש לך משחקים? זה עולד מי? זה בעיה פה. סבא! סבא, אני יכול לשחק? לא, אני יכול להוריד לך משחק. אתה רוצה להוריד לך משחק? סבא, אני יכול לשחק? לא, זה לא, זה פריש. יש לי משחקים, יש לי שאלה. יש פה, אני אגיד לך, אתה יכול להיכנס פה ולחפש משחק. גם בעברית. רגע, נו, רגע. Categories.